טוב, תקשיבו לי טוב, זה בדיוק הקינוחים שאתם צריכים לשבת הקרובה. מבצק קלים של שימורית מוכן, עשיתי 3 מתכונים פשוטים וקלים, גם קונוסים במילוי קצפת אוורירית וטעימה, גם מילפה וקינוח מפורק בתוך כוס. אז מה שעשינו בעצם בסרטון, גלגלנו בצק לרצועות על הקונוסים עטופים מנייר פייה. פה אני מכינה את הקצפת שהיא קצפת מושלמת שאפשר להשתמש בה להרבה דברים. שימו לב שאני מתחילה להקציף לפני שאני שמה את הפודינג הווניל. אחרי שהתחלתי בעצם להקציף, אני מוסיפה את הפודינג הווניל, ונהיה לי קצפת מהממת שאפשר להשתמש בה ולמלא. תסתכלו עד כמה היא אוורירית ומתמלאה בצורה מושלמת בתוך הקונוס שלי. בשלב הבא שלי לקחתי את השארית שנשאר לי מהבצק, פיזרתי עליה אבקת סוכר ואפיתי אותה. חצי ממנה אנחנו עושים את השברי כוס, מזלפים בתחתית קרם. מעל את השברי בצק קלים, בכוס אחת שמתי ממרח קרמל מלוח ובשני השארתי בלי. מעל אני מוסיפה עוד שכבה של שברים ועברנו לקינוח השלישי. אני חותכת למלבנים, מביאים את הבצק, שמה אבקת סוכר, ממלאה כמובן באמצע בשכבת הקצפת הנדירה שלנו. תדאגו לבצק, כי אלה הקינוחים שלכם לשבת הקרובה.